תיצוק תוכן לעבודת השם שלך, קצת התבודדות, קצת פנימיות, קצת תיקון המידות, קצת העברה על המידות. תצא מהדרך שלך, go out of your way. תהיה עבד השם, תנקה את הלב שלך, תתפלל עם דמעות, פעם בחודש תבכה. קודשא בריחו ישתבח הבורא, והתורה ישתבח הבורא, ולהיות ירא שמיים עבד השם, זה הדבר היחיד שיכניס לבן אדם טעם בחיים. חוץ מזה אתם תראו דתיים בדיכאון, הם לא דתיים. אתם תראו אנשים עצובים, הם לא דתיים. ומישהו יהיה עצוב ויש לו בעיות באמונה, הוא לא מאמין בבורא ברוך הוא. אם לא כיף לו לקום בבוקר ולהתפלל, אם אין לו מתיקות, אם אין לו קדושה, אם אין לו חיבוקים, נישוקים לקדוש ברוך הוא, חילוני עם כיפה. כי התורה הזאת היא נותנת טעם בחיים, כי היראת שמיים זה הבטריה שמחיה אותך בעולם הזה. אתם רוצים להיות דתיים? אז תהיו דתיים בכל הכוח, יהיה לכם גן עדן בעולם הזה וגן עדן בעולם הבא. רק תלך איתו, תראה איזה גן עדן יש לך פה בעולם הזה.